הדיבייט הזה, אני אנסה לעשות את זה ממש ממש זריז. בואו נתחיל למה לא קלאש בדיבייט הזה. ההשלכות המהותיות על חיים האנושיים וכן הלאה, זה קלאש, אבל זה לא קלאש חשוב, כי אם אלוהים אשם, צריך להעמיד אותו לדין, אם אלוהים לא אשם, לא צריך להעמיד אותו לדין. הקלאשים המהותיים בדיבייט הזה, אחד, האם אפשר לשפוט את אלוהים, אני לא מדבר טכנית, אני מדבר מוסרית, האם יש אמות מידה מוסריות שאפשר להעמיד את אלוהים? זו הייתה הרחבה שלנו על נתי, ואני הולך להסביר בדיוק איפה הולכנו עליו ומה זה. והאם זה אמצעי לגיטימי? באיזה נסיבות? קצת מורכב. זה הולך להתחיל בהבהרה. לפני שאני בכלל מתחיל, הבאתי לכם שני דברים מאוד מאוד מהותיים. אחד, איזה מין סוג אלוהים יש לנו? טילי התחילה ממש יפה, היא אמרה, אלוהים הזה לא כל יכול, כל הזמן מתווכחים איתו, ולפעמים משכנעים אותו שהוא טועה. הוא לא כל יכול, הוא לא כל יודע, אבל הוא כן טוב ונתיב מצד אחד, וכן מאוד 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 חזק. הוא לא כל יכול, אבל כל הזמן מנסים לשכנע אותו כל מיני כאלה. כל הסיפורים של התקופה הזאת בתנך, בבירור הוא לא כל יכול, הוא לא יכול לשלוף את פרעו, לשנות את האדם של אנשים, כל הדברים האלה שהם כאילו ניסו להגיד לנו פרופורציונליות בסוף, אם יש לו איזשהו אמצעי חלופי, זה לא דיבייט נורא מעניין. כי אם אלוהים כל יכול ויש לו כל הזמן אמצעי חלופי, בסדר, זה לא נורא מעניין. מה שאנחנו כן הסברנו לכם זה שגם במקרה בו כן כל יכול, המסר שהוא מעביר משכנע אנשים להתנהג בצורה מוסרית, זה יותר טוב. על פי תפיסת עולם, שאלוהים הוא כל יכול וכל יודע, כנראה שזו פעולה הגיונית לעשות את זה. המסר הזה להעביר למזרח הקדום, זה פעולה סבירה. דבר שני שאני רוצה להעביר לפני שאנחנו מדברים כאן, זה העניין של מטרה וכנה וכנה. טוב, להפסיק רצח עם זה משהו שכולם הסכימו עליו. כלומר, חושבים להפסיק רצח עם זה דבר מהותי מאוד. מה שלא הסכמנו עליו, זה האם מה שעשו למצרים בתמורה היה כל כך נורא. אז כל מה שאנחנו צריכים להראות לכם, זה שבהשוואה לרצח עם האיום ונורא מהצד האחד, הפעולה שאלוהים לקח הייתה הגיונית בנסיבות האלה. אנחנו לא צריכים להוכיח לכם שזה להתיר את הדם או משהו בסגנון הזה, זה לא ההוכחה שלנו. אני רוצה לעשות בכל זאת מעט ריבטל ספציפי לעומר. ג'נוסייד בחזרה, אם זה היה ג'נוסייד בחזרה הייתי מקבל את זה, אנחנו חושבים שתמיד יש עלויות במלחמה, תמיד יש עלויות של הצד השני, נראה לכם שזה פרופורציונלי, לא. ורגע, וכן, ומה שעומר קרא לו, פיפסים של משפט, אני מת על זה. פיפסים של משפט זה האם הוא אשם או לא אשם, אוקיי? אנחנו הולכים להראות שהוא לא אשם, בסדר? טוב, אז בואו נתחיל לשפיטות, כי זה קלאש יותר קצר ואני מקווה להספיק את הכל. טוב, אז נתי מסביר לנו, ואני חושב שעשו לו קצת מיסטר, ולכן כי הוא חבר שלי, אני הולך לעשות את זה יותר טוב. אלוהים הוא מקור כל הטוב בעולם, נכון? אם הוא מקור טוב בעולם, כל החובות המוסריות לאדם דתי, המקור היחיד לחובות מוסריות זה אלוהים. על פי ההגדרה הזו, אין שום הגדרה אחרת לאשמה של אלוהים. הצד הזה פשוט לא הבין את הנקודה של נתי. אבל מעבר לזה, יש לי שתי מערכות מוסר אלטרנטיביות. אחד, שאלוהים צריך להיות כפוף לחוזה החברתי, כפוף לנור מוסד שאנחנו מקבלים. אני הולך להסביר למה, לפי הקו של מעיין, זה בבירור לא הגיוני. ושתיים, גם אם הוא לא חלק מהמערכת החברתית, בוא נכפה עליו את הנורמות האלה מלמעלה, בוא ננסה להעניש אותו כאילו הוא היה בן אדם, בשני המקרים האלה אנחנו נצרים, אני אעשה אותם אחד אחד. אז א', ההנחה כאן כאילו שהוא על פי הלוגיקה של הסכמה, על פי הלוגיקה של חוזה חברתי, זה מופרך על בסיסו. הוא לא חלק מהחוזה החברתי כי הוא לא בן תמותה, הוא לא בעל כוח דומה לאנשים האחרים, אין שום סיבה, מאחר והוא לא חרד לביטחונו, שהוא ייכנס לחוזה חברתי, ומאחר והוא לא חלק מהחברה, אלא תמיד נועד להיות מעל החברה, אין שום הצדקה מוסרית לכפות עליו את אותן החובות המוסריות שאנחנו כופים על אנשים אחרים. מעבר לזה, אין לנו את הכלים האנושיים, לא מכילים את הידע להבין פעולות ומניעים וכן הלאה, ומעבר לזה, יש לו ידע שלנו אין. אם אנחנו מכילים עליו נורמות על פי זה שהוא כאילו צריך להיות חלק מהחברה, זה לא עובד פשוט. האפשרות השנייה היא שאנחנו כאילו כופים עליו את זה. הוא לא חלק מהמנה החברתית, אבל בוא בכל זאת נכפה עליו נורמות אנשיות. אבל זה מה שהוספנו לכם הרבה בנורמות של מאיה, זה נכון רק כשאני מכניס את הנורמות שהם חושבים שנכונות. זה אומר שזה יש רלטיביזם מסורי, הם דיברו איתי על נרטיב מול נרטיב, אז להרוג ילדים, להרוג את הבן הבכור במזרח הקדום, היה סנקציה כלכלית בכלל. בעניין ירושה, ולא סנקציה של חיי אדם, אלוהים כנראה מבין את זה יותר טוב ממני, ואם אני כבר כופה עליו נורמות אנושיות, הרבה יותר הגיוני לכפות עליו את הנורמות האנושיות של הקבוצות שחשבו של להרוג את עמלק, את זרע עמלק זה לגיטימי, כי זה היה באותה תקופה, וזו הצורה שבה אנשים של התקופה הזאת, אני אקח מישהו עוד דקה, לא לדאוג, היה הגיוני, זה יותר הגיוני,
ומעבר לזה, שהוא כופים מהערכים מבחוץ, אנחנו תמיד חושבים שזה לגיטימי. אני אתן את זה, כשנאטו הפציץ בסרביה, לא הייתה דרך אחרת לגרום לסרבים להפסיק את הרצח העם הזה, הוא ידע יותר, האמריקאים ידעו יותר טוב, ונגיד וכופים כבר ערכים מוסריים, אז כן, כמו שאני כופה על האמריקאים ערכים אנושיים, אני כופה על אלוהים את אותם הערכים, והם כן מאפשרים לו באיזושהי מידה לפגוע באוכלוסייה שגורמת את הנזק הנוראי הזה, וזה לגיטימי כי הם לוקחים חלק בנזק הזה, ניקח את זה לשם, נצטער. גם אם קיבלנו את הרעיון שעלה רק עכשיו שמדובר בסנקציה כלכלית ותו לא, לא ברור לי למה אלוהים של ידידנו הוא כן כל יכול, פלדמן, לא יכול לעשות סנקציות כלכליות רק על מי שפשעו ולא על חפים מפשע. טוב, אז אל תדברו את סתם את עצמך כאן, אבל אנחנו פשוט מניחים שהוא לא, שהוא צריך לעשות פעולות גרופות כמו שהם מפציצים עם נאטו. כאילו כן, כנראה שהוא לא כל יכול, מצטער, זה הייתה הגדרה שלה. טוב, אז בואו רגע נדבר על אמצעי לגיטימי, יש לי המון בזה, ככה, נדבר ככה. יש לנו עלות מול תועלת, זה צריך להיות לא אלקטיבי, לא קולקטיבי, צריך אלטרנטיבות, והיה יכול להסכים חוסר ישר וכן הלאה. אז טיל הסביר לנו שהוא לא כל יכול, כל הזמן משכנעים אותו אחרת, כל הזמן לא מקשיבים לו וכן הלאה, לוקח לו זמן לפעול, הוא לא מודע להכל, בתוך הסיפור הזה הוא לא מודע להכל, והוא לא יכול לעשות פעולות. בתוך הסיפור הזה, יודעים שהוא לא מצליח להרוג פרעה ספציפי. כשדיברנו על ענישה קולקטיבית, רועי הסכים איתנו שאם יש לי משהו איום ונורא, אז מותר ענישה קולקטיבית. מה שהוא לא הסכים איתי, זה לגבי אלטרנטיבות ולגבי עלות מול תועלת. לגבי אלטרנטיבות, אני חושב שזה די ברור להבהיר שאין כאן נורא דיבייט לגבי אלטרנטיבות. רנין הסביר לנו שזה הולך מקל לכבד, הסביר לנו שהמטרה מאוד חשובה, עלות מול תועלת יש לנו, אבל מעבר לזה, וזה המהות של הדיבייט, ואני מצטער שהגעתי לזה כל כך מאוחר, כי אני לא רגיל לסכם. המהות של הדיבייט היא ככה. אם המטרה שלו הייתה להעביר מסר למזרח הקדום, שאין שום תנאים שבהם רצח עם זה סביר, כי מה שהמצרים עשו זה רצח עם, והמזרח הקדום לא הבין שום דבר, חוץ מאמצעים מפחידים מאוד, שקורים בכל האוכלוסייה הכללית, וכל הדברים האלה, וזו הנקודה המשמעותית של מעיין בדיבייט הזה, אם זאת הדרך היחידה להעביר את המסר הזה, אז ברור שזה מידתי, ברור שזה פרופורציונלי, ברור שהעלות שווה את התועלת במקרה הזה, ואלוהים יודע יותר טוב מאיתנו במקרה הזה, ולכן ראוי לא להעניש אותו.